שנתחיל פרשת שבוע, צריך להקדים. אנחנו נמצאים הלילה הקדוש הזה, אחד הלילות הכי מיוחדים בספירת העומר. הלילה השישי של השבוע השישי של ספירת העומר, זה גם ליל שישי. זה שלוש יסוד, יסוד שביסוד שביסוד. אז זה לילה גדול מאוד. כשאומרים לילה גדול, זה לא רק משחק מילים, בן אדם צריך לתפוס ולראות מה הוא יכול להועיל. בגלל שידוע, קשה לדבר, כי כל אדם צריך לדעת, אני מדבר רק לעצמי, אבל ידוע שכל מה שקורה לבן אדם וכל מה צער שהוא מצטער, זה רק בגלל ש... ותמוגנו ביד עווננו, ככה הנביא אומר. זאת אומרת שיש ניסיונות לבן אדם, ולא תמיד הוא עומד בניסיון, ולא תמיד הוא שומר על עצמו בקדושה כמו שצריך. החטא הזה, החטא המר הזה, שאדם לא שומר על עצמו בקדושה, זה הדבר שהוא משלם עליו במזומן, מה שנקרא שם ישמור. ואם אדם מתקן את הדבר הזה, אז זה היסוד של כל הדברים. זה השיבר הראשי. זה כמו בן אדם שלא נפתח לו הברז, והוא מסובך עם העירייה, שלא שילם הרבה זמן, אז הם באו ונתקו לו את המים, אז הוא מתעצבן על הברז, לא נפתח, הלך הביא פטיש, היי לשבור שם את הקרמיקות, אני אשבור פה, אני אפרק פה את הברז, אתה תוציא לי מפה מים, אדוני, אתה מכה פה את הסלע הלא נכון, לא את זה צריך להקות, אתה צריך לטפל את ה... צריך לטפל את היסודות, צריך לטפל במקומות, במקומות המרכזיים, השיבר הראשי לא פה. ככה גם בדבר הזה אדם צריך לשמור על עצמו, לקבל, לחשוב מה הוא יכול לחזק את עצמו בכל מה שקשור לענייני קדושה, לעניינים של והתקדישתם והייתם קדושים. והיצר הרע משתולל, אני זוכר לפני 18 שנה, היה קצת יותר מחצי שנה לפני שנפטר הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה, והוא ככה בתחילת הקיץ, אני זוכר את זה עוד ככה, עומד לי התמונה שהוא ישב בבית הכנסת ודיבר בשבת אחרי צהריים, אז הוא אמר, רבותיי, תמיד בתחילת הקיץ יצר הרע מתחיל להשתולל ומרים ראש, ולצערנו יש נשים שלא יודעות והולכות בלבוש שלא מכובד ולא טוב, ואנשים עוברים ולא שומרים טוב על העיניים שלהם ונכשלים, אז הם עושות לא טוב, אבל אנחנו צריכים לשמור על עצמנו. טוב, שאנחנו לא יכולים לתקן את העולם, אבל אדם צריך לדאוג לעצמו, לדבר עם בני ביתו, מה שהם כן יכולים לעשות, שיעשו, מה שכאן, מה שבן אדם יכול לחזק ולהתחזק. עם ישראל, מאז ומתמיד, היה צריך סייעתא דשמיא, והיה צריך את השראת השכינה שנמצאת בתוכו. ובפרט, כשיש, שומעים קולות של מלחמה, ושומעים קולות של... זה על אחת כמה וכמה, כי הקדוש ברוך הוא, אני מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחנך הקדוש, ולא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. השם ישמור, אם זה פרוץ, אז חלילה יש הפך מסנגוריה על עם ישראל, ואנחנו צריכים לחפש עוד זכויות. אז נכון, בן אדם לא יכול לחפש, זוכר שהייתי בחור בישיבה, אז הלכתי, הייתי צריך מדי פעם שבת חופשה, הייתי נוסע לתחנה המרכזית בירושלים, והייתי עולה על קו 400. אז אני זוכר, היה שם איזה יהודי אחד, במחילה מכבודו, לא עושה כמו שצריך, אבל הוא היה מגיע לשם, מסתובב בתחנה המרכזית, הולך שם, אומר, צריך לבוש בצניעות. הוא אומר ליד, כל אישה שלא לבוש בצניעות, צריך לבוש בצניעות, צריך לבוש בצניעות. לא אדוני, דחילה, כמו אתה חושב שככה ישמעו לך, איך אתה יודע אם היא הולכת בצניעות או לא הולכת בצניעות? הוא רואה. איך? אתה רואה בש... אז אני לא חושד בו, לא חושד, טוב. אבל זה לא הדרך. דרך היא שהאדם צריך לחזק, קודם כל, לחזק את עצמו. קודם כל יראה מה הוא יכול לעשות, כי כשבן אדם, המסילת ישרים, שהלילה זה היורצייט שלו, המסילת ישרים מביא בפרק הראשון, האדם מתעלה והעולם עצמו מתעלה עמו. כשבן אדם מתרומם, אז הוא גורם עכשיו התרוממות לכל העולם, גם אם אתה לא מרגיש, גם אם נראה לך שלא. אבל ברגע שאתה מתעלה, העולם עצמו מתעלה עמו. אתה הרמת עכשיו את כולם, זה לא רק אתה. כך גם בדבר הזה. אדם שמחזק ומתחזק בכיסוי ראש, עוד סנטימטר להוסיף בשרבול, לעשות בגד שלא יהיה צמוד, משהו כן יכול לעשות, אפילו במשהו, זה חביב, חביב בעיני הקדוש ברוך הוא. אנחנו חושבים פה זה סנטימטר,
שמה למעלה בשמיים זה מנענע העולמות. בן אדם מקבל משהו, מקבל איזה חיזוק, זה סנגוריה גדולה לעם ישראל. ובראש ובראשונה זה סנגוריה לעצמו. אז זה החיזוק הכי גדול שיכול להיות, החיזוק הכי טוב שבן אדם יכול לדאוג לעצמו, זה בלילה הקדוש הזה, בלילה של היסוד, להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אנחנו באמת שמים לב, אנחנו לא... אנחנו שמים לב. יש פעמים שבן אדם מצטער, בודק את עצמו, מה קרה איתי. אבל אדם שלא בודק את עצמו, אז השם ישמור. סיפר לי פעם רופא שיניים, אמר לי, אני עברתי, אומר, עליתי עלה מרוסיה, וקיבל איזה תפקיד בכיר, יושב ראש ועד הרופאים, היה... אמר לי, אני האם העברית ממש עילגת, קיבלתי מהר תפקידים בכירים. אומר לי, יום אחד, אני ככה, הייתי צריך להעיל איזה כמה ישיבות צוות בתל אביב, זה, שיר. אומר, לפני שיצאתי מהבית, אני מסתכל על עצמי ככה במראה, אומר לי, אומר לעצמי, תראה, אני בן 48, איזה ככה בריון. ואז הוא אומר, אני חושב לעצמי, אבא שלו בגיל 48 קיבל התקף לב. אומר, תראה, אני... הוא אומר לי, הוא לא שומר תורה ומצוות. אומר, באותו יום, יצא מישיבת צוות, מהישיבה ועד הרופאים, אומר, עלה לקומה, עשו שם זכוכית חדשה. אומר, נתקע בזכוכית. 4 שעות הם צריכים לעשות לו ניתוח ברגליים, נקרא לו גיד, נקרא לו שמה. אבל תראה, בן אדם ממשיך לחיות את החיים שלו כרגיל. אדוני, נתנו לך איזו דפיקה בראש, תתעורר, תחשוב. הקדוש ברוך הוא מנענע אותך. הוא כאילו, קום, מה לך נרדם? אבל בן אדם ממשיך לישון בתרדמת החיים. וזה האויב הכי גדול. יצרה אומר לבן אדם, עזוב, מה שהיה הוא שיהיה, תמשיך לישון. וזה אדם צריך להילחם בכל הכוח. אין מה שהיה הוא שיהיה. היה עד היום. עד היום הייתי בובה שלך. מהיום אני לא בובה שלך. אני בובה של התורה. בובה של השולחן ערוך. מה שהוא יגיד לי אני אעשה. וזה היסוד של האדם, שאם אדם מקבל על עצמו במשהו, בדבר קטן, זה חביב מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא. אם כבר דיברנו על זה, כל השנה האדם צריך לתפוס את זה כמו שצריך. אבל רבנו הארי אומר, אין לך דבר שמתקן את, את כל הניצוצות האלו כמו קריאת שמע שעה על המיטה. אדם שזהיר בקריאת שמע שעה על המיטה, אז זה כמו תופס חרב והורג את כל המזיקים שנבראו. כל המזיקים. ולכן הגמרא אומרת שמי שקורא קריאת שמע כאילו אוחז חרב של שתי פיות בידו. חרב פיפיות, חרב של שתי פיות. אז כל השנה האדם יזהר בקריאת שמע שעה על המיטה. על אחת, כמה וכמה וכמה, הלילה הזה, יסוד שביסוד, שאדם ייזהר לקרוא קריאת שמע שעה על המיטה, גם מי שכבר הלך לישון, אבל לפני חצות, חצות בערך ב-20:01, לפני חצות, 12:30, 12:20, אם הוא עדיין ער בשעה הזאת, אם לא, לפני שהוא הולך לישון, לקרוא קריאת שמע שעה על המיטה, בנחת, במתון, לכוון, לפחות כמה שיכול, אם לא כיוון פסוק ראשון יחזור, להיות עקשן בזה, הלילה הזה ומחר. מחר זה כבר הלילה האחרון של היסוד. אבל הלילה הזה, לילה גדול מאוד, יתפוס, קריאת שמע שעה על המיטה, לתפוס את זה חזק. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. דוד המלך אומר, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. אמר דוד, לפני הריבונו של העולם, בכל יום אני חושב את הצעדים שלי. אז אני אומר, אני אלך למקום פלוני, אלך למקום פלוני, אבל הרגליים שלי מוליכות אותי לבית המדרש. חישבתי דרכיי ואשיב הרגלי אל עדותיך. אז אני הולך, ככה אומר המדרש. אומר הכתב סופר, אני לא מבין מה, כל יום ככה היה, דוד המלך יוצא והוא מתכונן ללכת למקום הזה והרגליים שלו מוליכות אותו לבית המדרש. מה, כל יום הייתה לו מלחמה בפני עצמה? א', ב', אם נגיד כפשוטו ממש, אפשר להגיד כפשוטו, דוד היה לו הרבה עסקים, אבל הוא מתמגנט בית מדרש, שבטי בבית השם. אומר, אבל מה זה ואשיב הרגלי אל עדותיך? אם אתה אומר שהרגליים שלך מוליכות אותך, אז וישיבו אותי רגליי לעדותיך. מה זה ואשיב הרגליי? ואשיב הרגליי... מרצוני. אני מרצוני. חישבתי דרכה, אני מחשבן, ואשיב הרגליי לעדותיך. אומר הכתב סופר דבר נפלא. אומר דוד המלך, כשהוא היה יוצא מבית הכנסת, היה יוצא מהבית שלו, עכשיו אומר, אני מחשבן את הדרכים שלי. אומר, אני אומר, ריבונו של העולם, השעון מוסר הכי גדול שיש לבן אדם,
זה השעון. השיעור מוסר, השיעור מוסר של הבן אדם, זה תסתכל על השעון. הדקה עוברת ועוברת, ועוד דקה, ועוד שעה, ועוד יום, ועוד שנה. הוא אומר, וראיתי, לאיפה אני הולך? חשבתי דרכיי, לאיפה אני הולך? לאיפה אתה הולך? למקום עפר עם מוות עולה. בן אדם עולה אחר כך לשמיים. האם אתה בוא? האם איזה שקית של כמה תפילות וזה? צריך לבוא עם מזוודות. חשבתי דרכיי. אתה לאיפה אתה הולך עכשיו? מה אתה עושה פה? יש לך איזה פגישה עם ראש ממשלת צ'ופקוקו. פה יש לך עוד איזה ממשלה עם הנשיא של לא יודע מי. פה ככה. שילכו עכשיו. חשבתי דרכיי. מה אני אעלה לשמיים? יגיד להם, הייתה לי פגישה עם נשיא זה, עם נשיא זה? ואשיב הרגליי על ידותיך, אני משיב את הרגליים שלי על ידותיך, אני יודע, בשעת פטירתו של אדם לא מלווים לו, לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות, רק תורה ומעשים טובים בלבד. הוא אומר, אני משיב רגליי על ידותיך. ככה אומר הכתב סופר. יש, בהמשך של הפרשה, דבר אל בני ישראל, איש כי יפלי נדר, יש הרבה מה לדבר, אבל הזמן קצר. דבר אל בני ישראל, איש כי יפלי נדר, בערכך נפשות להשם. ראיתי היום כמה שורות ממש נפלאות שאומר זה רבי יעקב אבן חצירא, וחשבתי על זה עוד איזה משהו. אומר רבי יעקב אבן חצירא בספר פיתוחי חותם, מה זה איש כי יפלי נדר? תגיד, איש כי ידור נדר. הפרשה מדברת, אדם שנודר נדר והוא רוצה לנדור לבית המקדש. אז הוא אומר, ערך פלוני עליי. זה הלשון שהוא אומר, ערך פלוני עליי. מה אנחנו עושים? לא רואים כמה הבן אדם הזה שווה בשוק. אלא ערך, רואים לפי הגיל. התורה נתנה את המחיר הקצוב, כל בן אדם לפי גיל. מי בן חודש עד בן חמש. מי בן חמש עד בן עשרים. מי בן מי עשרים עד שישים, ומי בן שישים ומעלה. אז זה התורה נתנה, יש תמחור לכל בן אדם, לכל גיל. יש מי 60, זה לא משנה אם 60 או 65, מי 60 ומעלה זה אותו מחיר, זה כבר אותו דבר. חודש, 5, 20, 40? לא, 20, 60 ומעלה, זהו. 120 כבר... אותו מחיר, אותו דבר. אז הוא אומר, אז ככה התורה אמרה, איש כי יפלי נדר בערכך נפשות להשם, אז... זה, אז הוא אומר, מה זה כי יפלי נדר? הוא אומר, ואפשר לרמוז. תראו איזה מילים. אפשר לרמוז. דהנה אמור יאמר האדם. מה חיוב ופגם יש בדברים בעלמה? עד שיהיה האדם נלכד באמרי פיו. ואם הוא נדר נדר, אז אתה אומר לו, אדוני, נדרת? תשלם. למה? אבל לא עשיתי שום דבר. הדיבור, מה ממש יש בו? אני מבין, אם אני עשיתי איזו פעולה מסוימת, הזקתי למישהו, אז טוב, אני מבין, אבל אני אמרתי, אני נודר לבית המקדש ערך פלוני, ערך של ראובן. לך תראה כמה ראובן הזה, בן כמה הוא, למה אני בכלל חייב אבל? אומר לזה בתורה לגלות לנו העיקרם של דברים ושורשם, כי הדיבור שהאדם מוציא מפיו יש בו ממש גדול לאין קץ, ועושה פעולה למעלה גדולה בין טוב ובין רע. ומה שהאדם מזלזל בדיבור ואומר שאין בו ממש, כי זה דבר שאי אפשר לתפוס אותו, זה בגלל שהאדם לא מרגיש. אבל אז בן אדם הוא מתלהב ממה אני רואה בעיניים. ככל שאני רואה שזה גדול יותר, אז זה נראה לי שזה עוצמתי יותר. הוא אומר לא. הוא אומר תראה, יש לבן אדם, בן אדם רמח איברים ושסה גידים. אבל זהו, עבר בטל מן, מת. הוא שווה משהו? לא. למה? כתוב, ויפח ויהי אדם לנפש חיה, אומר התרגום לרוח ממללה. אז מה המהות של הבן אדם? הדיבור. אבל מה, יש לך פה רמח ושסה שלמים, לא עשו לו שום ניטוע. אדוני, אם הוא לא מדבר, הוא מת. זה שים אותו בקבר, הוא לא שווה שום דבר. למה? אבל מה, תראה רמח ושסה, תראה הוא כזה ענק. זה לא הולך לפי עונק. זה הולך לפי מה שהוא. יש פה, הוא מדבר משהו, אם הוא מדבר, אז הוא חי. אז הוא אומר, איש כי יפלי נדר, אם בן אדם יתפלא ויגיד, למה אני נודר, אני חייב משהו? אומרים לו, בערכך נפשות, תעריך את הנפש שלך. נפש זה הדיבור. נפש חיה. הדיבור שלך הוא שווה משהו? רק הדיבור שווה. אם אין דיבור אז לא שווה שום דבר. עכשיו תבין גם כן מה הכוח של הדיבור. אדם תופס דיבור, אדם ידע, הדיבור שלו שווה המון. לא לחינם.
כל התפילה שלנו זה דיבור. אמן זה דיבור, ברוך השם וברך זה דיבור. הכל זה בדיבור. זה הדיבור, הדיבור הוא... אנחנו מתייחסים לדיבור ככה. סתם חשבתי לעצמי בדרך היום. אני לא דיברתי עם אף אחד מאלה שעובדים בקור האטומי. אבל אני רק מדמיין שאלה שעובדים, הטכנאים, אלה שנמצאים שם, אז כשהוא תופס את הפצצה, או לא יודע אם הם תופסים או לא, אבל כשהם מתעסקים עם הזה, הם מבינים את גודל האחריות שיש להם. הם מבינים, ודאי, אם לא, צריך לשלוח אותו לאשפוז דחוף. אבל ודאי, אתה מבין את הערך, אתה מבין מה אתה מתעסק בו? זה מה שגורם לו שהוא מתעסק ברצינות. אדם שמבין את הערך, מה זה אמן, מה זה ברוך השם המבורך לעולם ועד, מה זה יהיה שמר הבא, אז גם כן האחריות שלו תהיה בעתם. הוא מבין את הערך, זה כל האדם. אני מסיים בסיפור, סיפר את זה אחד מיושב ראש הנהלה במוסדות וישניץ בבני ברק. מעשה שהיה, ככה היה, לא מזמן. הוא מספר שיום אחד הם מקבלים מכתב רשום, מכתב מלשכת מס הכנסה, צריכים להגיש לנו עכשיו בדיקה על כמה שנים אחורה. בדיקה תיקים. טוב, הוא אומר, הכל היה בסדר, אנחנו מסודרים עם כל המסמכים, הקלסרים מלאים, אבל זה לא בדיקה נחמדה ולא מלבבת, אף אחד לא מאחל את זה לעצמו. זה אתה מאחל רק לסונים שלך, שילכו ויסתבכו שמה, ופתאום איזה חסר איזה שקלון, אתה הלך תשבור את הראש עכשיו. טוב, הוא אומר, שכרנו שירות של רואי חשבון מאוד גדול, שיעזור וזה, הוא אומר, ו... לילה לפני שהייתי צריך לנסוע, הוא היה צריך לנסוע פה לאשקלון, לבניין המס פה באשקלון. הוא אומר, לילה לפני שאני נוסע, פגש אותי איזה חבר, והוא אומר, החבר הזה התחיל לדבר איתי, לא פחות ולא יותר, דבר איתי כמה אדם צריך להיזהר בעניית המן. מה הערך של המן? הוא אומר, ואני, כמה שאני, היה לחוץ לי הזמן, אבל הוא היה מעניין משהו לדבר. הוא הסביר לי מה החשיבות. אתה שומע שמברכים את השם, מלך העולם. אתה עונה לו אמן, אתה נותן חותמת על הברכה, באמת, הכל נהיה בדברו. באמת, הקדוש ברוך הוא בורא מיני מזונות. באמת, הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. נתן לו את ה... דיבר איתו, חצי שעה הוא יושב ושומע שיחה. סיים, חיים טובים ולשלום. אומר למחרת, לקח איתו את המזוודה עם הקלסרים, הגיע לפה לאשקלון. והוא מגיע תור ארוך. יושב, חכה בתור, מחכה, מחכה, מחכה. הגיע, אומרים לו, טוב, אתה לא חיכית לפקיד הנכון, לך תחכה לפקיד ההוא. עכשיו צריך כפרת עוונות, הולך לחכות לפקיד ההוא. אומר, אני מתייבש שם בתור, פתאום אני רואה איזה מישהו יוצא מהשירותים, לא דתי, ושם כיפה על הראש, שוטף את הדם, שם כיפה על הראש, ברך אשר יצר, מילה מילה, ברך, אומר, עמדתי לידו, כשהוא סיים, עניתי לו, אמן. הוא הסתכל עליי ככה, אומר, אבל לא היה זמן, לא שאני אשאל אותו, מה קרה שאתה מברך אשר יצר, אתה לא נראה אחד כזה מדקדק במצוות, והוא לא היה לו זמן בכלל להתייחד, אבל ראיתי שהוא מסתכל עליי ככה, מעניין, מה אתה, מה זה האמן הזה בכלל? ופעם ראשונה שלו שומע את זה. אני מחכה עוד הפעם, גם כן, חיכית לא את זה לפקיד הנכון, שולח אותי לפקיד אחר. חכה שמה, אומר, אחרי פעם השלישית שאני כבר מתייבש בתור, ואומרים לי שלא חיכיתי, נמאס לי, הלכתי לחדר של החדר המנהל, אמרתי לו, אדוני המנהל, אני כבר מחכה מהבוקר, כמה שעות אני מחכה פה, שלוש פעמים אני לא מחכה אצל הפקיד הנכון, אולי תגיד לי אצל מי לחכות? אומר המנהל, אמר לי, טוב, תביא לי זה, אני אטפל בתיק הזה. שב שמה אצל הזה, הפנה אותו למישהו, ויקראו לך. הוא אומר, אני מחכה גם שמה, ואני כבר מסתכל, כבר חצות היום כבר עבר. מחכה שוב פעם, מגיע לפקיד, רואה שאין, הפקיד לא נמצא. הולך, חוזר למנהל, אדוני המנהל, נו. המנהל היה בשיחת טלפון, מסמן לי, חכה בחוץ, יקראו לך. פחדתי לעצבן אותו, כי הוא אמר לי שהוא יטפל, אבל מה, יגיע שעת הסגירה ולא יטפלו בי, אני אצטרך לחזור ככה, כי לעומת שבאתי. אני מחכה שמה, מחכה, מחכה. פתאום נפתח את הדלת. טוב, אני נכנס, לא פחות ולא יותר, אותו פקיד שברך אשר יצא, אומר, אבל אני רואה שהבן אדם לא מתכונן לטפל בי. הוא מסדר כבר את התיק שלו, זה נראה שאוטוטו הוא הולך. אמרתי לו, תשמע, לא יודע אם אתה תטפל בי או לא.
אבל יש לי שאלה לשאול אותך, לא קשורה לפה. תגיד לי, מה... ראיתי אותך, מאוד התנהניתי שאתה יצא, אחרי שאתה מתפנה, ברך אשר יצר, מילה מילה, מה, תסביר לי מה קרה. אז הוא אומר לו, שהוא קיבל על עצמו, אמא שלו נפטרה לפני כמה זמן, והוא קיבל על עצמו קבלה בשבעה, שכל פעם שהוא יוצא מהשירותים, אז הוא מברך אשר יצר בכוונה. אומר לו, נו, אז אני עניתי לך. עכשיו, אולי אתה תענה לי, מה זה המילה הזאת שענית אחריי? אז הוא אמר לו, הסביר לו את כל מה שהוא שמע מהחבר שלו ערב לפני כן. הוא אומר, והוא, כמה שאני רואה שהוא רוצה ללכת, אבל כשהוא שמע את הכל, ישב, שיתף איתו פעולה, נהנה מההסברים. טוב, אומר לו, תראה, מצאת חן בעיניי, תגיד לי עכשיו, מה אתה צריך? חיכית פה ליד החדר, מה אתה צריך? אומר לו, הנה ככה וככה וככה. אומר לו, תשמע, אני לא הפקיד שאמור לטפל לך, לא חיכית במקום הנכון, אבל תשאיר את זה פה, תן לי רגע, אני הולך למנהל. אומר, ואני אומר ככה, ריבונו של העולם, עד מתי אני אתייבש פה? הוא אומר, הוא חזר אחרי 5 דקות, מגיש לי פתק, נציבות מס הכנסה, אנחנו מאשרים שבדקנו את התיקים של הבן אדם, הכל שריר ובריר וקיים, שוחרר. הוא אומר, זה היה צריך להשאיר שם את התיק לכמה שבועות ולחזור אחר כך, שיבדקו ויאשרו, וכאן קיבלתי את הכל מאושר, בזכות אמן אחד שעניתי, תראה מה אמן אחד יכול להועיל. פתחו שערים כתוב, ויבוא גוי צדיק שאומר, אמונים. אל תקרא אמונים, אלא אמנים. אדם יקבל על עצמו, ומה שהוא יכול, איזה דבר, והקדוש ברוך הוא ישיע אותנו, נזכה בעזרת השם, למה שכתוב, התהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, וחרב לא תעבור בארצם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, חרב לא תעבור בארצכם, הקדוש ברוך הוא ישמור על כל כוחות הביטחון, באשר הם, ביבשה, באוויר ובים, בכל מקום שנמצאים, אלה שפה, אלה שבמודיעין, שעושים, הקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובואם, ישמר נתבשר בשורות טובות, ומהרה בימינו אמן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא.